כזה מוזר לעשות את השיעורים ככה. אנחנו צריכים להתרגל לכל מיני דברים מוזרים שבחיים לא חשבנו. אבל ברוך השם, שאנחנו מסתדרים ועוזרים אחד לשני ומצליחים. יופי, אני שמחה. אז שיעור יהדות והורות לפרשת במדבר. אנחנו בחומש חדש, פרשה חדשה, וקראתי לשיעור הפעם שונים ושווים. כי זאת השאלה שעלתה לי כשקראתי את הפרשה בשבת. שיש איזה מין סתירה כזאת בפנים. הפרשה מתחילה במילים, וידבר אדוני אל משה במדבר סיני באוהל מועד, באחד לחודש השני, בשנה השנית לצאתה מארץ מצרים לאמור. ככה מתחילה הפרשה. זאת אומרת, אנחנו כבר בשנה השנייה לצאתה מארץ מצרים. זאת אומרת, יצאו ממצרים בחודש ניסן, ניסן הוא הראשון לחודשים, ואייר זה החודש השני, אז אנחנו עכשיו בשנה השנייה בחודש אייר, באלף באייר של השנה השנייה. והפרשה עוסקת במפקד של בני ישראל, ועוד הפעם בהקמת המשכן ובמסע של בני ישראל לארץ ישראל. שנייה רגע פה. אוקיי. אז אנחנו בעצם היינו על ההר בשבוע שעבר, בהר בחוקותיי. עכשיו אנחנו יורדים מההר ואנחנו במדבר. ויש משמעות לזה שאנחנו נמצאים במדבר, ובעזרת השם בשבוע הבא נדבר על זה לקראת חג השבועות, על זה שהתורה ניתנה דווקא במדבר. אז אנחנו נדבר על זה בשבוע הבא, לא היום. כי יש כאן עניין מעניין שלמה הקדוש ברוך הוא בחר דווקא במדבר לתת בו את התורה. אז מבחינת הסיפור הכרונולוגי של התורה, אנחנו בעצם כבר אחרי מעמד הר סיני, שהיה בשנה הראשונה, ואנחנו אבל לפני חטא המרגלים. אבל במעגל השנה אנחנו נמצאים בעצם תכלס 9 ימים לפני חג השבועות, לפני חג מתן תורה. אז זה ככה רק הכנה, רק למקם אותנו איפה אנחנו עומדים. אז כשאנחנו קוראים את הפרשה שמתחילה במפקד ואז עוברת לתאר את הדגלים שכל שבט קיבל ואת המקום של כל שבט מסביב למשכן, עולה תהייה לפחות אצלי, בשביל מה התורה מעריכה כל כך בפירוט הזה של השבטים והדגלים והמחנות והמיקום, לא רק מסביב למשכן אלא גם המיקום בסדר המסע, מי הולך ראשון, מי שני, מי שלישי, מי רביעי, כאילו למי זה אכפת, מה זה משנה, מה זה חשוב מי צועד בראש המחנה ומי צועד אחרון ומי באמצע, למי, את מי זה באמת מעניין, למה התורה מקדישה כל כך הרבה פסוקים בשביל לדבר על זה. אז לגבי השאלה האחרונה, מה זה חשוב מי ראשון ומי אחרון, יודע כל מי ששרת בצבא ועשה מסעות, שדווקא יש חשיבות מאוד גדולה למי שצועד בראש הכיתה או בראש הגדוד ולמי שצועד במאסף. כי בצבא נוהגים בדרך כלל שבמאסף יהיו החזקים יותר. אלה שחזקים יותר גם מבחינה פיזית וגם מבחינה נפשית. ולמה? כדי שהם יוכלו לעודד ולחזק את אלה שקשה להם יותר, בגלל זה הם במאסף, הם נגררים מאחורנית. אז אלה שיש להם יותר תעצומות נפש, וגם כוח פיזי יותר גדול, וגם תעצומות נפש, יש להם את היכולת לעודד ולחזק אנשים אחרים שלא יוותרו, שלא ייכשלו, להזריק בהם את הכוח כדי להדביק את שאר הכיתה ולסיים את המסע, למרות שהם מרגישים שהם לא מסוגלים לעשות את זה יותר. כי יש כאלה שבאמת שזה מרגישים שהם לא יכולים להמשיך, ודווקא אלה שנמצאים במאסף ונותנים להם את זריקת הכוח הזאת, מצליחים להביא אותם לגלות בעצמם כוחות שהם לא ידעו אפילו שיש בהם, בזה שהם דוחפים אותם קדימה. אז המאסף מאוד מאוד חשוב, מי שנמצא במאסף. וגם המובילים את המסע מאוד חשובים. למה? מכיוון שהם קובעים את הקצב. הם קובעים את קצב ההתקדמות, אלה שנמצאים בראש. אם הם צועדים מהר מדי, הם יאבדו את הכיתה. כן, שאר האנשים לא יוכלו לצעוד בקצב שלהם, והמאסף בוודאי לא יוכל להדביק בסופו של דבר את המחנה. זאת אומרת, הם צריכים ללכת בקצב שמתאים לקצב התקדמות, זה לא טיול בדיזינגוף, אבל מצד שני הם לא יכולים ללכת מהר יותר, רק בגלל שהם חזקים יותר, ואז הם מאבדים את כל שאר הקבוצה.
זאת אומרת, יש כאן עניין שכשאנחנו צועדים ביחד, יש כאן עניין מאוד גדול של חשיבות לקבוצה עצמה. אני, אמנם כל אחד בנפרד, אני ראשון, אני במאסף, אני באמצע, כולם רוצים להגיע ליעד, אבל אנחנו חייבים להגיע ליעד הזה ביחד. ולכן מי שנמצא בראש ומי שנמצא במאסף יש לו חשיבות מאוד מאוד גדולה. אז בוא נראה במי בחר הקדוש ברוך הוא להיות בראש, בראש התהלוכה, ומי יהיה במאסף. אז מחנה יהודה הוא זה שצועד בראש, כתוב כל הפקודים למחנה יהודה ראשונה ייסעו, ומחנה דן הוא המחנה שבמאסף. כל הפקודים למחנה דן לאחרונה ייסעו לדגליהם, ותכף נראה גם למה, מה התכונות המיוחדות שיש לכל אחד. אז הלכתי לרשר הירש, לרב שמעון בן רפאל הירש, בשביל כי הוא תמיד יש לו באמת צחות לשון מדהימה להסביר דברים מאוד מורכבים בצורה שאני מצליחה להבין אותם. אז אם אני מצליחה להבין, אני יכולה גם להסביר הלאה. אז הוא אומר, כל מחנה בעצם, היו ארבעה מחנות, וכל מחנה עמד בראשו שבט אחד שעל פיו נקרא המחנה. אז מחנה, מה שנקרא מחנה יהודה, היה מורכב משלושה שבטים, שזה יהודה ויששכר, שטובה לפעם תקנה אותי, שאומרים יששכר ולא יששכר, וזבולון. שלושת השבטים האלה הם השבטים שמרכיבים את מחנה יהודה. והם נקראים על שם יהודה מכיוון שהוא הראשון, מחנה יהודה. והוא כותב שכל אחד משלושת השבטים במחנה הזה של מחנה יהודה הצטיינו בשתי תכונות, כן? הוא אומר שיעקב אבינו, עוד כשהוא שכב על ערש דווי בספר בראשית, הוא חזה שיהודה יהיה המנהיג שצועד בראש, כן? ובידו גם הוא השבט וגם המחוקק. זאת אומרת, גם המטה, אתם זוכרים את הסיפור עם תמר, עם המטה והחותם והפתילה, ליהודה היה את המטה, המטה של מי שצועד בראש, וגם את המושל, מי שמחוקק את החוקים. זה התכונה של יהודה. יששכר היה שבט עבודת האדמה, וכשהיה לו מספיק זמן, הוא גם עסק בלימוד תורה. וזבולון היה שבט המסחר, שלפי בשירת דבורה כתוב, מושכים בשבט סופר. הם היו אלה שאומנם עובדים, אבל הם אלה שבעצם החזיקו את השבט שלומד. זבולון החזיק את יששכר. אז הוא אומר, הרש"ר הירש מסביר, שנמצא שבמחנה של יהודה, שנסע בראש, הוא ייחד את כל הכוחות הבסיסיים שבהם תלויה הרווחה הגשמית והרוחנית של האומה הישראלית, של העם היהודי. מה זאת אומרת? איזה תכונות יש לנו כאן בראש? יש לנו את השבט של המובלה, את השבט של החקיקה, את האיכות של עבודת האדמה, למידת התורה והמסחר והספרות, כן? כל הדברים האלה, אלה המהות והיסודות הבסיסיים של עם ישראל, ולכן נבחר שבט יהודה לעמוד בראש. הוא אומר, שני הגורמים האלה, הוא מסביר, גם הרוחני וגם הגשמי, הם אלה שמאחדים את המחנה המוביל להיות זה שמוביל, כן? הדברים האלה. אז זה לגבי השבט שעומד בראש. לגבי המאסף, במאסף היה מחנה דן. מה מיוחד, מה ייחודי במאסף של דן? עם ישראל כבר טעם פעם אחת את הטעם המר של מה קורה כשיש מאסף חלש. ביציאת מצרים אנחנו יודעים שקרה משהו, ואנחנו גם יודעים, יש לנו ביטוי שאומר, הנכווה ברותחין נזהר בצוננים. מי שפעם אחת נכווה במים רותחים שיוצאים מהברז, בפעם הבאה הוא נזהר, הוא בודק גם אם המים קרים. אחרי שנכוונו פעם אחת, נזהרים בפעם השנייה. אז היה לנו עניין ביציאת מצרים, שמיד שיצאו בני ישראל ממצרים, תקפו אותם עמלק. היה קרב מאוד גדול עם עמלק. ומה כתוב בתורה, ויבוא עמלק וילחם עם ישראל ברפידים, מיד ביציאה ממצרים. מה הייתה הטקטיקה של עמלק, שכמעט הצליחה, לולא היה הקדוש ברוך הוא התערב ואמר למשה להרים את ידיו, וחור בן מרים ויהושע בן נון, בעלה של מרים, אבא של חור, תומכים בו, כתוב, והיה כאשר ירים משה את ידו וגבר ישראל, וכאשר יניח ידו וגבר עמלק. ואז כתוב, ידי משה כבדים, קשה היה לו להחזיק את הידיים ככה, כל כך הרבה זמן.
ויקחו אבן וישימו תחתיו וישב עליה, אהרון, ואהרון וחור תמכו בידיו מזה ומזה. כאילו אהרון אחיו וחור בן אחותו מחזיקים לו, והיא ידיו אמונה עד בו השמש. זאת אומרת, באופן הזה הצליחו להתגבר, כן רחלי? בן אחותו זה האמא מרים? כן. חור, כן, חור היה בן, יהושע בן נון היה בעלה של מרים, וחור היה הבן שלהם. הוא אבל לצערנו במעשה העגל הוא נרצח על ידי ההמון, על ידי הערב רב, כשהוא קם כנגד מעשה העגל. ולכן גם אחר כך קרה שאהרון אמר, אוקיי, בוא ננסה לשתף איתם פעולה שלא ירצחו גם אותי, וננסה לעכב אותם. אנחנו דיברנו על זה, שאז הוא אמר להם, לכו תבקשו מהנשים שלכם את התכשיטים, והוא ידע שהנשים לא יסכימו לתת להם את התכשיטים, וככה הם התעכבו, ועד אז משה יגיע בחזרה, ואולי יימנע כל החטא הזה. אבל כשחור קפץ כדי לעצור אותם, הם רצחו אותו. אז אנחנו חוזרים למאסף, שמה שקרה, שאנחנו בסוף ספר דברים, משה רבנו אומר לנו, זכור את אשר עשה לך המלאק בצדך, בדרך, בצדכם ממצרים, אשר קרחה בדרך, ויזנב בך כל הנכשלים אחריך, ואתה עייף ויגע, ולא ירא אלוקים. מה הייתה החולשה של המאסף? החולשה של במאסף, נקודת התורפה של המאסף, של בני ישראל, שנגררו מאחור, כל העייפים והחלשים, שהאמונה בקדוש ברוך הוא התקררה בהם. זה העניין של וקרחה בדרך. קרחה מהמילה התקרר. התקררה בהם האמונה, התקרר בהם הדבקות בקדוש ברוך הוא, במשימה שלשמה, וההתקררות הזאת גרמה להם, ההתקררות הרוחנית גרמה להם חולשה פיזית, שגרמה להם להזדנב מאחורי המחנה. זאת אומרת, הם איבדו, הם התרחקו מהדבוקה, והתחילו לפתוח רווחים גדולים מדי, ושם המלאק הצליח לתפוס אותם. בנקודת התורפה הזו, המלאק הצליח להגיע אליהם ולהילחם בהם, וכמעט ניצח לולא ההתערבות של הקדוש ברוך הוא. אז מה מיוחד במחנה דן, כן, שדווקא אותו בחר הקדוש ברוך הוא לשים במאסף? כותב לנו הרש"ר עיר, שממשיך להסביר, דן שבט הארמומיות השנונה, אשר, אוקיי, יש לנו דן, אשר ונפתלי, זה מחנה דן. אז דן זה שבט הארמומיות והשנונה, אשר מייצן את עידון הטעם, ונפתלי מייצג את הצחות הלשון. מה כל כך מיוחד בתכונות האלה? הוא בעצם אומר, הקדוש ברוך הוא בחר להעמיד במאסף את אלה שהם פיקחים שנונים ויש להם יכולת דיבור מיוחדת. למה? כדי שהם יוכלו לעודד, מעודדים עם הפה, להשתמש בלשון ובפה, לעודד את אלה שנכשלים במאסף, שידביקו בחזרה את הפערים ויצטרפו למחנה ולא יחלשו בדרך, שהם יכניסו להם בחזרה, יחממו בהם את האמונה בחזרה, שלא תהיה את ההתקררות שהייתה לעם ישראל כשיצאו ברפידים, שאיפה שהמלאק הצליח לרדוף אותם. בסידור של המחנות, מחנה דן נמצא בצפון, ואנחנו מכירים את הביטוי שמצפון תיפתח הרעה, כן? אז דווקא את אלה של הצפון, מצפון לא תיפתח הרעה, מכיוון שהוא שם שם, הקדוש ברוך הוא, את אלה שיש להם את היכולת לעמוד ברוחות הקרות, המקררות האלה, ולא לתת להם להשתלט על המחנה, מכיוון שיש להם את היכולת הדיבור, את יכולת הפיקחות, את השנינות, את צחות הלשון, להשפיע על האנשים ולחמם אותם בחזרה. לא לתת להם להתקרר, שלא יקרה מה שקרה בדרך ברפידים, איך שכתוב בתורה, אשר קרחה בדרך מהבחינה ההתקררות, ויזנב בך את כל הנכשלים אחריך, ואתה עייף ויגע ולא יראה אלוקים. כי העוצמה האמיתית של הבן אדם לא מגיעה מהגוף שלו, היא לא מגיעה מהגוף הפיזי שלו, אלא דווקא מהרוח, מהעוצמות הנפשיות שיש לבן אדם. ראינו את זה לצערנו מאוד טוב בעודים המוצלים ששרדו מהשואה, שהיו שלדי אדם שבירים
שכביכול איך הם בכלל החזיקו מעמד, והסיבה שהם החזיקו מעמד, מכיוון שהם היו נחושים כמו פלדה מבחינה נפשית. מבחינה רוחנית היה להם את הכוח לעמוד במה שהם היו צריכים לעמוד, לשרוד את מה שהגוף לא מסוגל היה לשרוד. זאת אומרת שהתעצומות נפש והחישול הפנימי הנפשי יש לו משמעות והרבה יותר גדולה לאדם שנותנת לו כוח להסתדר בחיים ולצלוח, להצליח בחיים. לצלוח זה כאילו לעבור מנקודה א' לנקודה ב', כמו שצולחים נהר. וזה שיעור מאוד חשוב לנו כהורים, לדעת שהעוצמה האמיתית לא מגיעה ממה שיש לך, אלא ממה שאתה. זאת אומרת שהבנייה של הבן אדם, הבנייה של הילד, הבנייה של של החינוך, היא הבנייה הפנימית, הביטחון הפנימי שמגיע מהעצמיות. כן? ביטחון עצמי, שאומרים ביטחון עצמי, עצמי זה, יש לו בפנים את המילה עצם, שזה כאילו הדבר הכי חזק שיש בגוף, הכי פנימי והכי חזק. אם עובדים על זה, על השלד, על העצם, על העצמיות, על החלקים הכי בסיסיים של האדם, שם נמצא הערך העצמי, שם נמצא תחושת השווי האמיתית של הבן אדם, בפנים, בעוצמות הפנימיות. ואת זה לא בונים על ידי נתינה אינסופית של דברים חומריים, אלא על ידי פיתוח מיומנויות נפשיות ורגשיות, שנרכשות רק על ידי זה שמתמודדים עם דברים קשים. מי שמתמודד עם דברים קשים, מי שמתמודד עם תסכולים ומצליח להתגבר עליהם, אלה אנשים שמפתחים חוסן נפשי, שמפתחים באמת עוצמות פנימיות מאוד חזקות. אוקיי? אנחנו לומדים את זה בתורה, אבל גם בפסיכולוגיה מדברים על, מי שדיבר על זה הכי הרבה, היה דונלד ויניקוט, שהיה פסיכואנליטיקן אנגלי במאה הקודמת. הוא בעצם היה ממשיך דרכו של פרויד ומלני קליין, אבל הוא יצר ענף נפרד לגמרי משלו. הוא לעומתם דווקא לא היה יהודי, רוב הפסיכולוגים בהתחלת כל התיאוריות הפסיכולוגית היו יהודים, הוא במקרה לא היה יהודי, וגם לא היו לו ילדים, אבל הוא היה רופא ילדים, ודווקא הוא הגה את התיאוריות הפסיכולוגיות שנמצאות הכי בשימוש עד היום. למרות שאנחנו מדברים על משהו שמדובר על סוף המאה הקודמת, תחילת המאה הזאת. הוא טבע את המושג... דונלד ויניקוט. הוא טבע את המושג שמשתמשים בו עד היום, אמא טובה דיה בעברית, באנגלית קוראים לזה good enough mother. עד אז היה either good mother או bad mother. והוא בא ואמר, לא, זה לא נכון, אין דבר כזה. יש good enough mother. ולמה? כי הוא אומר, מי שהיה לפניו היה מאוד פופולר, היה ספוק, אני לא יודעת אם אתם זוכרות, ספוק היה מאוד נחרץ, מאוד כל ארבע שעות, לא להרים את הילד אם הוא בוכה, לא לתת לו לאכול, לא להחליף לו, לא להרים אותו, הוא היה מאוד נחרץ, ואנשים, הורים עם הרבה כוונות טובות, גרמו נזקים מאוד גדולים להרבה מאוד ילדים. ויניקוט בא ואמר, לא... ויניקוט בא ואמר, לא, זה לא נכון, זאת לא הגישה הנכונה, אין אמא פרפקט ואין אמא רעה, האמא, ה-good enough mother, זה זאת שעונה על הצרכים של הילד הספציפי שלה. ומכיוון שכל ילד שונה, וכל ילד יש לו את הצרכים משלו, האמא צריכה, או ההורה, המבוגר המטפל, צריך להתאים את עצמו לצרכים של הילד. זה החנוך לילד על פי דרכו, אוקיי? זה מגיע לנו מהתורה, אבל זה נכנס לתיאוריות הפסיכולוגיות. אז הוא דיבר על זה שאמא טובה דיה זה לא אמא ש... קלגס נאצי שעושה לפי, מאכיל את הילד לפי שעות ומרים אותו לפי טבלה, וגם לא עם הסמרטוט שעושה כל מה שהילד שלה רוצה וקופצת על כל פיפ של הילד. הוא אמר, כדי להיות אמא טובה דיה, הוא אמר איך מגיעים לזה, ההגדרה של זה, וזה המשפט שאני הכי הכי אוהבת, מעמידה אותו בתסכולים שהוא יכול לעמוד בהם, שזה משפט גאוני. להעמיד את הילד בתסכולים, אבל איזה תסכול? כזה שהוא יכול לעמוד בו. וזה שונה מילד לילד, וזה שונה ממצב למצב, גם מיום ליום. תלוי במצב הקונסטיטושן של אותו יום של הבן אדם, אם הוא עייף יותר או רעב יותר או מרגיש טוב או לא מרגיש טוב, אז התסכולים שהילד יכול לעמוד בהם.
לא מה שהאימא חושבת, אלא מה שנכון בשביל הילד. אם מעמידים את הילד בפני תסכולים שהם קלים מדי, האתגר קל מדי, הוא לא משיג פה כלום, הוא לא מתאמץ, הוא לא מגיע לשום מקום, הוא לא בונה שום דבר. אם מעמידים אותו בפני תסכול שהוא קשה מדי, זה מייאש. הוא מנסה, מנסה ולא מצליח, הוא מתייאש. אז הוא בעצם נחלש, הוא לא מתחזק. זאת אומרת, יש כאן איזשהו שביל זהב שצריך למצוא אותו בכל פעם על ידי ניסוי ותהייה, שהתסכול יהיה כזה שיאתגר, אבל שאפשר יהיה להשיג אותו. אוקיי? ואפשר להתחיל את זה, האמת, עם תינוקות ממש פיצים, ממש קטנים, אפילו בגיל חודשיים, שהם מחפשים את ה... את, ה, את המוצץ במיטה, הם כבר מצליחים, חודשיים, שלושה, מצליחים כבר איכשהו להביא ידיים. יש אמהות שלא מסוגלות לעמוד בזה וישר מסדרות ודוחפות, תנו לו רגע שנייה, אולי הוא יצליח לבד. תנו לו להסתדר רגע עם עצמו, או אם הוא שמים אותו במיטה לישון והוא מייבב, לא מדברת על צורח בהיסטריה, כן? אנחנו לא מדברים על זה. הוא מייבב רגע, תנו לו לנסות להרגיע את עצמו, אולי הוא יצליח. אם הוא לא יצליח, בוא תעזרו לו, כן? אבל תנו לפחות ההזדמנות להתמודד עם התסכול שהוא נמצא בו, לראות האם הוא מגלה בעצמו את הכוחות להתמודד, האם זה השלב המתאים כרגע להתמודד עם התסכול הספציפי הזה. יכול להיות שהיום לא, אבל עוד שבוע כן. אז צריך למצוא את שביל הזהב הזה. מה שאנחנו מבינים מזה זה שבלי תסכולים לא גדלים, בלי אתגרים לא מתפתחים, לא מתחזקים. צריך את זה. כשמעמידים ילד, וגם מבוגר, כן, ילד בכל גיל, וגם אנשים מבוגרים, בפני תסכולים שהוא יכול לעמוד, בפני אתגרים שיש לו את היכולת על ידי מאמץ להגיע ולהשיג אותם, אז מתפתח בפנים העצמיות, מתפתח הביטחון העצמי, מתפתח הערך הפנימי הזה, העצמות, זה כמו סידן לעצמות, זה סידן לנפש, סידן לרוחניות. אז היינו בראש המחנה, היינו בסוף המחנה, אנחנו חוזרות, עושות ציבוב, חוזרות בחזרה לפרשה שלנו. ומסופר לנו כאן בפרשה שכל שבט חגג בעצם את הייחודיות שלו וחרט בגאווה את השונות שלו על הדגל שלו, כתוב בשיר השירים, ודגלו עליי אהבה. אנחנו שונים, יש לנו דגל, ולכל מחנה היה דגל אחר, היה לו צבע אחר, היה לו ציור אחר, תמונה אחרת, והדברים שהיו מצוירים על הדגלים זה בעצם הברכות שנתן יעקב אבינו לשבטים, לבני ישראל, והצבע שהיה לכל שבט זה צבע שתואם לצבע של האבן המקבילה באפוד של אבני החושן של הכהן הגדול. אז הדגלים האלה היו עשויים מבד, ועליהם הייתה רקומה התמונה שזיהתה את השבט. וכתוב לנו בפרשה, איש על דגלו באותות לבית אבותם, יחנו בני ישראל מנגד, סביב לאוהל מועד יחנו. ככה כתוב. במדרש רבה הוא מפרט לנו, המדרש, נורא יפה. ראובן, זה הבן הבכור, האבן שלו הייתה אבן האודם, הצבע של הדגל היה אדום, ועל הציור שנרקם על הדגל היה הדודאים. הדודאים שראובן כתף והביא ללאה. שמעון, האבן זה פתדה, אני לא יודעת מה זה אבן פתדה. הצבע של הדגל ירוק, והסימול היה של שכם, וזה מעניין שהצבע של הדגל ירוק, ועד עכשיו שכם וכל הפלסטינאים עם הירוק הזה בדגל שלהם. הם נשארו עם הירוק הזה. והסימול היה, הסמל של מרוקום היה עיר שכם, זכר לנקמת שמעון ביושבי העיר שכם על זה שאפשרו את העונש של אחותו דינה. לוי, האבן הייתה ברקת, והדגל הורכב משלושה צבעים, לבן, שחור ואדום. הסמל היה הציור של החושן, בהתאם לעבודת שבט לוי בבית המקדש, כי זה השבט שעובד בבית המקדש. יהודה, האבן הטובה באבני החושן הייתה אבן נופך, וצבע הדגל תחלת כצבע רקיע השמיים, כמו שאנחנו יודעים, זה גם הצבע של דגל ישראל, תחלת כחול ולבן, זה הצבע שלנו. הסמל שנרקם על הדגל היה אריה, רמז לברכה שברך אותו אביו יעקב לפני מותו, גור אריה יהודה. יששכר, האבן שלו הייתה ספיר, צבע הדגל היה אפור, והסמל היה שמש וירח.
הדבר בא לסמל את הידענות של השבט הזה, עליהם נאמר על השבט הזה שהם יודעים לחשב חשבונות שמיים ולקבוע בהתאם את לוחות השנה העבריים, שדרך אגב הלוחות האלה יותר מדויקים אפילו מהחשבונות שעשו נאסא. כאילו נאסא הצליחו להגיע לכמה נקודות אחרי הנקודה, ובחזל שאנחנו קוראים הם הגיעו אפילו לחישובים יותר מדויקים, יותר, הם יגיעו לזה בסוף. מאיפה אנחנו יודעים את הציורים האלה? מהמדרש. מהמדרש, מדרש רבה, במדבר. מדרש רבה בית זין. הכל, דרך אגב, כל הדברים שאני אומרת לכם, הכל בדפים, שאני אחר כך מעבירה בקבוצה, יש לכם שם את כל המקורות, הכל כתוב. רק שתדעו, אני עובדת על זה הרבה כדי שהמקורות יהיו כתובים, אני לא מביאה דברים, גם לי זה חשוב לדעת מאיפה אני לוקחת את הדברים. זבולון, האבן שלו הייתה יהלום, צבע הדגל לבן, ועל הדגל רקומה ספינה, כמו שנאמר, זבולון לחוף ימי משכון. שבל זבולון היה לו יחסים הדדיים בין יששכר לזבולון, זה לומד וזה עובד. אז הם היו מפלגים בספינות לרכוש ולמכור סחורות. אבל דבי היה גם עוד שם, לא? סליחה? משהו? למי? לשבת דבי יש גם חרבות, אני חושבת. אני לא יודעת, זה לא מה שכתוב לי. יש כמה שונים, כאילו. ציור של החושן. זה כן. ציון של החושן, זה מה שלי כתוב. שהיה ללוי, ולפי מה ש... תני לי רגע לראות פה. ושמות איך... חרב. כן, גם לפי הציור שיש לי באמצע כאן, שזה שבט לוי, יש את הציור של החושן. אנחנו running out of time. אוקיי, תודה. אוקיי. רגע, אני צריכה לחבות את זה. אוקיי. ואנחנו היינו דן. האבן לשם, הצבע דומה לצבע הספיר, אם זה לא ברור אם זה ספיר של היום או ספיר של פעם, לא משנה. דן זה הציור של הנחש, כמו שיעקב אביב ברך לפני פרטו, יהיה דן נחש עלי דרך. עוד פעם, השנינות הזאת שדיברנו עליהם, הערמומיות והשנינות הזו. גד, האבן היא שבו, או שבו, אני לא יודעת אם זה לא מנוקד. צבע הדגל היה ערבוב של שחור ולבן, והיה רקום עליו מחנה של גדוד צבא. כי ברכת יעקב, גדד גדוד יגודנו. נפתלי, האבן הייתה החלמה, צבע הדגל היה אדום כיין, ועליו מצוירת איילה. על שם הפסוק נפתלי איילה שלוחה. האשר, האבן שלו תרשיש, צבע הדגל לא מוזכר בפירוש של המדרש, אבל הוא מוגדר כאבן יקרה שמתקשטים באנשים. הציור של שבט אשר היה ציור של עץ זית, שכן שטחו של אשר בארץ ישראל היה שטח שהתברך בעצי זית. יוסף, האבן שלו הייתה שוהם, צבע הדגל היה שחור, והדגל היה לו שני סימולים, סימול של ראם לבני מנשה וסימול של שור לבני אפרים. ובנימין האבן הייתה אשפה, וצבע הדגל היה מורכב מכל צבעי השבטים ביחד, ונרקם עליו, הסמל היה זאב, לפי הפסוק בנימין זאב יטרוף. וזה נורא מעניין לראות איזה, כמה התורה מקדישה לדבר על הייחודיות של כל שבט ושבט, על כל אחד שונה לגמרי בצבעים, בציור, במסר שהוא מעביר. והמדרש גם מציין שהדגלים של שבטי ישראל היו הדגלים הראשונים בעולם, בהיסטוריה, לפני זה לא היו דגלים, וכל המלכים והמדינות שהגיעו אחר כך והשתמשו בדגלים זה בעצם חיקוי של הדגלים של שבטי ישראל. אז מעבר לזה שהיה חשוב שיהיה דגל שמתנוסס גבוה, כדי שכל שבט ידע להתרכז, להתאסף סביב הדגל או לצעוד אחרי הדגל, לדעת לאן הוא שייך, כי זה כמויות עצומות של אנשים, 600 אלף איש, גברים, 600 אלף גברים שצועדים. אז הוא כותב, הרמב"ן כותב שהיה לזה עוד מטרה לדגלים האלה, והוא כותב, וזה טעם שמה שכתוב ב... בשמות שכתוב ויחזק אדוני את לב פרעה מלך מצרים וירדוף אחרי בני ישראל ובני ישראל יוצאים ביד רמה.
אז הרמב"ן מסביר שזה הקטע של הדגלים. זה טעם בני ישראל יוצאים ביד רמה, שעשו להם דגל ונס להתנוסס, ויוצאים בשמחה ובשירים בטוף ובכינור, כדמות הנגאלים מעבדות לחירות, לא כעבדים העתידים לשוב לעבודתם. זאת אומרת, לדגל עצמו היה גם מסר נפשי, מסר רוחני, של יציאה מעבדות לחירות. אני רואה שאווה הצטרפה אלינו, אני חושבת. כן, אווה, היי, סליחה. היי, אווה. אני מקווה שאת לא מחכה שם הרבה זמן. זאת אומרת, מעבר למטרה האופרטיבית של הדגל עצמו, יש כאן גם מטרה רוחנית, נפשית, של שייכות, של גאוות יחידה, של הכרה בערך של מי אני ולאן אני שייך. לב ליבו של המחנה היה כמובן המשכן. אנחנו ראינו עסוקים בבניית המשכן כל חומש ויקרא. השבטים בעצם בשעת החנייה מסודרים מסביבו, מגינים עליו מבחוץ, והוא בתמורה מגן עליו מבפנים. זאת אומרת, יש כאן גם פה, יש איזו הדדיות, כי המשכן הוא בעצם המטען הרוחני של עם ישראל, כי בתוכו יש קודש קודשים, בתוכו נמצא ארון הברית, מבין הקרובים שעל ארון הברית מדבר הקדוש ברוך הוא עם משה רבנו, אבל בני ישראל באופן שבו הם חונים סביב למשקל, וגם בזמן המסע, הם בעצם אלה שמגינים עליו. זאת אומרת, יש כאן את ההדדיות של המשכן מצד אחד מתאים את בני ישראל מבחינה רוחנית, ובני ישראל מצד שני שומרים על, על, על המטען שלהם. כאילו בלי מטען הטלפון מת, אנחנו יודעים את זה. אין מה לעשות, חייבים לשמור על המטען. מסביב למשכן עצמו היו בעצם שתי שכבות. השכבה הראשונה הייתה שבט לוי והכהנים, והשכבה שמסביב למסביב לה הייתה המחנות של השבטים. זאת אומרת, שבט לוי היה השבט היחידי בעצם שלא נפקד במפקד שנעשה בתחילת הפרשה, מכיוון שהם, יש להם את העבודה שלהם. אבל זה נורא יפה לראות את השכבות האלה, המשכן באמצע, מסביבו הלוויים והכהנים, ומסביבם שבטי בני ישראל, וגם פה יש סדר מאוד מאוד ספציפי. בצד מזרח, הצד שפונה לירושלים, כן, מזרחה, נמצאו מבחינת שבט הלוי בני אמרם, משה, אהרון והכהנים, כן, ומאחוריהם, כן, ביחס למשכן, מחנה יהודה, יששכר וזבולון. זה בצד מזרח. מימין לצד דרום יושבים בסמוך כאילו למשכן בני קהת, כאילו בעצם ארבעה בנים היו ללוי, נכון? היו לו, היה לו את אמרם, קהת, גרשון ומררי. אלה ארבעת המשפחות בעצם של שבט לוי. אז הראשון זה אמרם, משה, אהרון והכהנים. השני בצד דרום זה הבנים של קהת, השני. הם נשאו את המשכן, את כלי המשכן בזמן המסע, ומאחוריהם מבחינת הסידור ישבו מחנה ראובן, שמעון וגד. במערב, כאילו שזה בצד השני, כאילו ממול יהודה, בצד השני, ישבו קרוב יותר למשקל בני גרשון, שזה האח השלישי של לוי, הבן השלישי של לוי, הם היו אלה שאחראים על נסיעת יריעות המשכן והמסכים, ומאחוריהם מבחינת הסדר מסביב למשכן, ישב מחנה אפרים, מנשה ובנימין. ומצד צפון כבר אמרנו, אבל סמוך יותר למשכן, ישבו מבחינת בני לוי, בני מררי, שהם נשאו במהלך המסע את האדנים ואת הקרשים של המשכן, ומאחוריהם, מבחינת הסדר מסביב במחנה, מחנה דן, אשר ונפתלי. ובתווך, כמו שאמרנו, שמור, מוגן, בשתי שכבות, אוהל מועד. וכתוב, ונשא אוהל מועד מחנה הלוויים בתוך המחנות כאשר יחנו כן יישאו איש על ידו לדגליהם. זאת אומרת, רש"י מסביר, כאשר יחנו כן יישאו, כמו שפירשתי, הליכתן כחנייתן, כל דגל מהלך לרווח הקבוע שלו, כמו שפירשתי, ככה הוא אומר, לפי אותו סדר שבו הם חנו, ככה הם גם הלכו. מחנה יהודה צועד בראש, ואחריו מחנה ראובן, באמצע הלוויים עם המשכן לפי הסדר של החנייה שלהם, כמו שאמרנו אותו,
כמו שסידרנו אותו עכשיו, משה, אהרון והכהנים, בני קהת נושאי כלי המשכן, בני גרשון עם יריעות המשכן והמסכים, בני מררים עד הנבט ראשי המשכן בתווך, ואז מאחוריהם במהלך המסע מחנה אפרים ובמאסף מחנה דן. אז יש כאן סדר מאוד ברור, לכל אחד יש את המקום שלו, לכל אחד יש את התפקיד שלו, לכל אחד יש את הדגל שלו, לכל אחד יש את הצבע שלו, לכל אחד יש את המקום שלו המוגדר גם בזמן החנייה וגם גם בזמן המסע. אז יכלו לבוא השבטים ולהתמרמר, למה הוא בצפון ואני בדרום? למה הוא כן ואני לא? אתם כמו ילדים, זה לא פייר, למה הוא כן, למה אני לא? למה הוא מקבל את זה ואני לא מקבל את זה? למה הוא יש לו את זה ואני אין לי את זה? זה מתאים לבני אדם, זה נורמלי, ובאמת עוד כמה פרשות קורח השתמש בזה, בתכונה הטבעית הזאת של בני האדם, של הקנאה והחמדנות, כדי לקדם את השאיפות הפוליטיות שלו, כי הוא, לא, הוא רצה להיות חשוב כמו משה רבנו, ואנחנו רואים ששום דבר לא השתנה בפוליטיקה עד היום. עד היום פוליטיקאים מנצלים את, את התכונות הטבעיות של בני האדם בשביל לנצל את, את המטרות האישיות שלהם. וכאן באה התורה ומקדימה תרופה למכה. לפני כל הסידור הזה, לפני כל המערך המאוד מאוד ספציפי הזה, בתחילת הפרשה נמצא, מתחילה הפרשה במפקד. וידבר אדוני אל משה במדבר סיני באוהל מועד באחד לחודש השני בשנה השנית לצאתה ממצרים. אוקיי. להיכנס שוב. אנחנו מנסים רגע זום... זום רגע רגע איפה זה או כזום לא נותן לנו להמשיך. הנה אנחנו לבנה כבר נכנסה, תכף כולם ייכנסו, תכף כולם יחזרו בחזרה. אנחנו נחכה שכולם יחזרו בחזרה, שכולם צ'יק צ'ק יחזרו. אנחנו נחכה שנייה עד שכולם יחזרו. אנחנו מקדימים תרופה למכה. הנה, עוד מישהו נכנס, ועוד מישהו נכנס, ועוד מישהו נכנס. אנחנו נמשיך לך עוד שנייה, נחכה עוד כמה שניות שכולם ייכנסו. מי עוד חסר לנו פה? אותי שומעים, נכון? שומעים אותי? תעשו לי כן עם הראש. שומעים אותי? כן, אוקיי. אוקיי. בוא נראה, אני מחכה, ראיתי עוד מישהו שניסה להיכנס, כולנו פה, חשבתי שאני ראיתי עוד מישהו שמנסה להיכנס, טוב, אם אני אראה עוד מישהו אז אני אכניס אותו, אני לא רואה כרגע, אוקיי, אז היינו, התרופה נמצאת בתחילת הפרשה, ומה אומר, מה כתוב לנו, וידבר אדוני אל משה במדבר סיני באוהל מועד באחד לחודש השני בשנה השנית לצאתה ממצרים לאמור, שאו את ראש כל הדת בני ישראל למשפחותם, לבית אבותם, במספר שמות, הנה טל גם נכנסה, במספר שמות כל זכר לגולגולתם, מבין 20 שנה ומעלה, כל יוצא צבא, בישראל תפקדו אותם לצבאותם, אתה ואהרון, איתכם יהיו איש איש למטה, איש ראש לבית אבותיו הוא. מה הוא מפרש רשי? מה הוא מסביר לנו רשי? במדבר סיני באחד לחודש השני הוא כותב רשי, מתוך חיבתן לפניו מונה אותן כל שעה. כשיצאו ממצרים מנען, זאת אומרת מנה אותם, ספר אותם. כשנפלו בעגל מנען לידי הנותרים, ספר אותם. כשבא להשרות שכינתו מנען, ספר אותם. באחד בניסן הוא קם המשכן ובאחד באייר מנען. כל הזמן הוא סופר אותם, כמו הרבי מלובביץ' פעם דיבר על זה, כמו יהלומים. שאם מישהו שיש לו יהלומים, אז הוא נורא נהנה כל הזמן לספור אותם את היהלומים ולראות כמה יש לו. אותו דבר ההתייחסות לעם ישראל. למשפחותם, לידי המניין כל שבט ושבט. סליחה? והגננת הולכת עם הילדים בפגיש, אז היא גם סופרת אותם, שהיא לא תאבד אף אחד, הוא לא רצה לאבד אף אחד. לא רצה לאבד, כן, חשוב לו, יקר לו, כל אחד יקר, יקר מציאות.
כן, בקיבוץ היינו הולכים עם קושרים, אחד מחזיק תה וקושר, אחד מחזיקים וקושרים, הולכים בשיירה, שלא אף אחד ילך לאיבוד. תבואי לברוקלין, זה ככה נראה. כן, לבית אבותם, מי שאביו משבט אחד ואימו משבט אחר, יקום לפי שבט אביו, לפי האבא סופר, לפי בית אבותם, לגולגולתם, על ידי שקלים בקע לגולגולת. איך אנחנו יודעים את זה? זה אנחנו יודעים מספר שמות. שבספר שמות כתוב בקע לגולגולת מחצית השקל בשקל הקודש לכל העובר על הפקודים מבין 20 שנה ומעלה ל-600,000 ו-3,550. בדיוק אותו מספר שבספר שמות יש לנו גם עכשיו בספר במדבר, אנחנו מגיעים לאותו מספר. כל יוצא צבא זה אומר שאין יוצא בצבא פחות מבין 20. לא לוקחים לצבא בגבר שהוא צעיר יותר מגיל 20 לפי התורה. ואיתכם יהיו, כשתפקדו אותם, יהיה איתכם נשיא כל שבט ושבט. זאת אומרת, משה ואהרון סופרים, אבל כל פעם שמגיעים לשבט לספור, הנשיא, ראש השבט יהיה שם, ויהיה אחראי בעזרה על ספירת, על המניעה של השבט שלו. אז בעצם התרופה שלנו לקנאה הזאת, של למה הוא כן ואני לא, ולמה הוא בדגל הזה ולי יש את הדגל הזה, ולמה הוא בצפון ולמה אני בדרום, ולמה הלוויים באמצע ואני מאחורה, כל השאלות האלה, התרופה לזה, לקנאה הזאת, היא נמצאת במפקד הזה. למה? מכיוון שכל גבר מעל 20 שנה יפריש בדיוק את אותה כמות של כסף, מטבע של מחצית השקל. ראש כל שבט, נשיא כל שבט, אוסף את כל המטבעות האלה, ואז יספרו את המטבעות, לא את האנשים. את המטבעות סופרים, ולפי זה ידעו כמה גברים מעל גיל 20 יש בכל מחנה של בני ישראל. אז יש כאן שני עניינים לשים אליהם לב. אחד, אומנה בני ישראל עשויים שבטים שבטים, ולכל שבט יש את הדגל משלו, ומקום משלו, ותפקיד משלו, אבל כולם ביחד מרכיבים יחידה אחת, שהם עדה אחת. כתוב לנו שזה עדת בני ישראל, פתאום זה נהיה עדה אחת, כן? כולם מרכיבים יחידה אחת. אתם אומנם שונים, אבל אתם כולכם מרכיבים יחידה אחת. והדבר השני, הנקודה השנייה שיש כאן, שכל חבר וחבר, כל פרט ופרט בתוך העדה הזאת, הוא מורכב אומנם מהקבוצות שונות, אבל כל חבר וחבר שבקבוצות השונות האלה, יש לו ערך זהה בדיוק, כי כולם שווים מחצית השקל, לא יותר ולא פחות. אוקיי? אז אנחנו שונים בתפקיד שלנו, אנחנו שונים בעבודה שיש לנו לעשות, בתפקיד שלנו, במסע הזה של החיים, אבל הערך הפנימי של כל אחד זהה בדיוק. אין כאן מישהו ששווה יותר בערכו ממישהו אחר. לא משנה מה תפקידך בכוח, הערך שלך זהה. התפקיד אולי שונה, אבל הערך זהה. וכתוב, כמו שכתוב, הוא צבאו ופקודיהם, זה מה שכתוב לנו בפרשה. צבא זה גוף אחד, ופקודיהם, החשיבות של כל פרט ופרט, היא ייחודית לבן אדם הזה. אתם שווים בערך שלכם. אתם יחידה אחת, ותפקידים שונים, אבל בערככם אתם שווים. כמו שקראנו לשיעור, שונים ושווים. אז המסר של התורה הוא ברור כשמש בצהריים. כמו שכתוב בפרקי אבות שאנחנו קוראים בחודשי הקיץ ולומדים, משתדלים ללמוד בחודשי הקיץ, איזה הוא עשיר? השמח בחלקו. כל אחד ואחד חייב להבין שכפרט יש לו ערך זהה, שווי זהה, לכל פרט אחר ואחר בעם הזה. לכל פרט אחר ואחר בעולם הזה, בחברה הזאת, במשפחה הזאת שנקראת משפחת בני האדם. ויחד עם זה, כפרטים בקבוצה, לכל קבוצה יש תפקיד שונה במרקם הזה. לכל אחד יש תפקיד אחר. לא כל אחד יכול להיות ראש ממשלה, ולא כל אחד יכול להיות שר בכנסת. כמה שרים יכולים להיות בכנסת, אלוהים אדירים? מה יש לכם? כמה שיותר. מספיק? אי אפשר כל כך הרבה שרים, חבר'ה. אי אפשר שכולם יהיו שרים. אי אפשר שכולם יהיה להם את אותו תפקיד. כולכם שווים בערככם, לכן לכל חבר כנסת יש כל אחד. כולם שווים, כל 120 האלה שווים בערכם. אבל לכל אחד צריך להיות התפקיד שלו. לא צריך לקנה, ולא צריך לנסות לשבת בכיסא שלא שייך לך.
זה אבא ושלושת הדובים, זה גדול מדי, זה קטן מדי, זה שווה מדי, זה חם מדי, זה... כל אחד צריך את התפקיד שלו. באנו לפה לעולם עם תפקיד מאוד מאוד מסוים. ורק מי שמבין את הקונספט הזה, אבל באמת מבין את הקונספט הזה, יכול להגיע למצב של לחיות את החיים שלו באמת בשמחה פנימית, מתוך ידיעה שמה שהוא יש לו לתרום לעולם הזה, לחברה הזאת, למשפחה הזאת, איפה שזה לא יהיה, למקום העבודה, הוא ייחודי? לא, אף אחד אחר לא יכול לעשות את זה כמו. אבל הערך הוא זהה, הערך של הבן אדם הוא זהה. לכל חלק וחלק, לכל בורג במכונה, יש את החשיבות זהה. המכונה היא מכונה אחת. כל בורג הוא אחר, אבל לכל בורג יש את החשיבות שלו. אני, תוך כדי שכתבתי, אני גם נזכרתי שבמהלך השנים אני עובדת הרבה עם הפרעות אכילה, עם בעיות אכילה, למדתי את זה גם הרבה. ובמהלך השנים שאני לומדת תורה, פתאום הבנתי גם את את הקונספט הזה שבעצם הרבה מבעיות האכילה, הפרעות אכילה מתפתחות על הרקע הזה, על התחושה הזאת שנערה צעירה, בדרך כלל זה נערות, היום זה גם בחורים, אבל זה בעיקר עדיין בחורות, שנערה צעירה לא מכירה בערך האמיתי שלה, היא רוצה להיות מישהו אחר, היא רוצה להיות מישהי אחרת, מישהי שנדמה לה שהיא בעלת ערך יותר ממנה, מישהי שווה. התחושה הזאת יכולה לפתח רק שאת מרגישה שאת לא שווה, שאין לך ערך. אחרת למה שתרצי להיות מישהו אחר, שאתה חושבת שיש לו ערך יותר משלך? והאנשים השוות שבאמת אפשר לראות, זה אלה שנמצאות במדיה, בטלוויזיה, בעיתונות, בכל מקום. אז אם כולם רזות ויפות וחלקות בפנים ואין להם חצ'קונים, והם תמיד מאושרות ומחייכות ושמחות, אז משהו אצלי לא בסדר, אני צריכה לעשות עם עצמי משהו כדי להיראות ככה. אז כשהדגש מושם על החיצוניות ולא על הפנימיות, אז על החיצוניות אפשר, מנסים לשלוט בחיצוניות במקום לנסות לעבוד על הפנימיות. שעל ידי החיצוניות אולי אני אצליח להרגיש בעלת ערך, אולי זה ישפיע על הפנימיות, אבל האמת היא שזה עובד הפוך. כשעובדים על הפנימיות ומחזקים את הפנימיות ובונים תחושת ערך אמיתית, בסופו של דבר זה משפיע גם על החיצוניות. אנחנו גם רואים את זה לצערנו הרבה לכל הבנות, בנות ישראל שנופלות לידיים של בני התשחורת האלה, הערבים, שהן נופלות לידיים האלה ומגיעות לכפרים הערביים, ואנחנו יודעים משיחות עם אלה שכן הצליחו להציל אותם בסופו של דבר, ומשיחות איתם, אנחנו יודעים היום, יש לנו מספיק נתונים כדי לדעת שמה שקנה אותם זה זה שפתאום יש גבר שמחמיא להם, פתאום יש גבר שאומר להם שהיא מקסימה ונהדרת. אבל אם ילדה, נערה שיש לה בבית אבא שמסתכל עליה בעיניים מעריצות ואומר לה כמה היא מקסימה וכמה היא נהדרת וכמה היא מיוחדת, לא תחפש את זה בחוץ. כי יש לה את זה כבר, היא סוחבת את זה איתה בפנים, היא לא צריכה את זה. הערך הזה נמצא בתוך תוכה. היא לא צריכה איזה מישהו שיקנה לה, לא יודע, צמיד יעלומים, ואז היא תרגיש שהיא שווה משהו, והיא הולכת אחריו כמו סומה בעיניים עצומות, וחושבת שזה מה ש... זאת האמת, זאת לא האמת. זה מישהו מנסה לנצל אותך לצרכים שלו. אז בחורה שגדלה בבית שיש בה אב, אני לא שומעת אותך גילי. רגע, אני אפתח אותך. גילי. אני עושה לה, אני מנסה לעשות לה אנמיוט, לא הולך לי. סגרת אותה עכשיו. את אני? לא, היא סגרה את המצלמה. אוקיי, שהיא תחזור אז היא תשאל, אנחנו עוד נדבר על זה. אז אנחנו צריכים להבין שבבסיס של כל העניין הזה יש כאן מסר שלכל אחד יש תפקיד ייחודי בעולם הזה, ייחודי עבורו בעולם הזה, במשפחה הזאת, בחברה הזאת, בקהילה הזאת, בעם הזה. וכמה שמקבלים, כמה שמבינים את יש את ההבנה הזאת מהר יותר ולא מנסים להיות מישהו אחר, מרוויחים באמת את האושר האמיתי הזה באלף. ואין לזה תג מחיר לאושר הזה. ולכן זה האושר בעין שאי אפשר לקנות אותו, אי אפשר לרכוש את זה בכסף. זה משהו שהוא מגיע מבפנים. זה משהו צריך לעבוד עליו מבפנים. אז כשאנחנו מנסים להסתכל איך אנחנו מיישמים את זה אצלנו, בבית, במשפחה,
הרעיון הזה שכל ילד וילד יש לו ערך זהה, כולם שווים בדיוק אותו דבר, יחד עם זה לכל אחד יש תפקיד שונה, זה נולד ראשון, זה נולד שני, זה נולד שלישי, זה נולד רביעי, כל אחד נמצא במקום אחר בסידור, בסדר, כן? כמו במסביב למחנה, בסדר, בסידור נמצאים במקום אחר, אבל לכל אחד יש ערך זהה, אוקיי? תפקיד שונה, אבל ערך זהה. אותו דבר בזוגיות, לגבר ולאישה, לאבא ולאמא, יש להם תפקידים שונים, אבל מבחינה ערכית הם שווים בדיוק אותו דבר. זה לא אני עובד יותר קשה, או אני מרוויחה יותר, או זה שטויות הרי. זה התפקיד, זה התפקיד שלך, זה התפקיד שלי. כל אחד, שכל אחד עושה את תפקידו, אז הכל מתפקד כמו שצריך. מבחינה ערכית יש לזה ערך זהה. אותו דבר בשעון. זה כמו שגלגל שיניים אחד יגיד לגלגל השיניים השני בשעון, אני שווה יותר ממך. לא. מספיק שגלגל אחד לא עובד, כל השעון לא מתפקד. אז הערך של כל קפיץ וכל בורג וכל גלגל שיניים בשעון זהה. לא משנה כמה הוא גדול או כמה הוא קטן. כן? כדי שהשעון יעבוד, יתקתק וילך, חייבים שהכל יעבוד ביחד. אז אנחנו צריכים, התפקיד שלנו כבני זוג וכהורים הוא מאוד מאוד חשוב. מצד אחד, לשמש דוגמה אישית, בזה שאנחנו מפגינים ומראים שיתוף פעולה מתוך, באמת הרמוני, מתוך כבוד הדדי לתפקיד של כל אחד, והערכה שנותנים לערך השווה שיש לכל אחד בתוך הבית, ומצד שני, לעודד את הייחודיות של כל ילד וילד, כי כל אחד באמת זה טביעת אצבע ייחודית, יש לו תפקיד משלו, ובו זמנית לעודד גם את האחווה ואת הסולידריות של הקבוצה הזאת שנקראת אחים, היחידה הזאת שנקראת אחים. אחים כבר למדנו פעם, אני אזכיר, זה בא מלשון איחוי, מלשון דבק, לאחות זה להדביק, אח ואחות זה מהמילה להדביק, אז להדביק דבוקים אחד לשני, דבוקה אחת, זה העניין של האח אחות, ואולי גם על משקל אח חשבתי, זה גם על משקל תח, זה כמו תפור, תחים שתפורים ביחד, בחוט בא לנתק כזה של משפחה. אז זהו, אז לפני סיום אני רק אזכיר שביום חמישי בערב, זה ערב ראש חודש סיוון, וראש חודש סיוון יום שישי זה גם יום ירושלים, וכמונו גם ירושלים מחכה למשיח, לבית המקדש השלישי. ביום חמישי שעבר השתתפתי בחתונה קסומה מול הר הזיתים בזום. זה היה פשוט מדהים, פשוט מדהים זה היה. אז בשעה טובה ובסימן טוב ומזל טוב למוריה חיה ולמשה מרסלו קפלן שהקימו בית חדש והוסיפו לבנה לבניין בית המקדש השלישי שלנו. ערב ראש חודש סיוון הוא זמן מסוגל. זמן מסוגל, מכאן מגיעה מילה סגולה. יש לו יכולת, מסוגלות לזמן הזה, לכוח גדול יותר שהתפילות יגיעו לאן שהן צריכות להגיע, וזה זמן מסוגל מאוד לתפילות אל ילדים, על אלה שכבר כאן, על אלה שמצפים להם ועוד לא הגיעו. זה לא משנה, אפשר להתפלל, לא, אף פעם לא מוקדם מדי להתפלל על ילדים שאפילו עדיין לא נולדו, אפשר להתפלל עליהם. אז הקטנים והגדולים, לא משנה בני כמה ילדים, עדיין אפשר להתפלל עליהם. נהוג לקרוא, אני אשים את זה בקבוצה, את תפילת השלה הקדוש, רבי ישעיהו הלוי הורוביץ, על הילדים. זו תפילה שבעצם עוטפת את הילד וגדלה איתו, כמו המעיל שתפרה חנה לשמואל הכהן. כתוב בשמואל א', ומעיל קטון תעשה לו אמו והעלתה לו מימים ימימה בעלותה את אישה לזבוח את זבח הימים. שבכל פעם רש"י מפרש משנה לשנה, שכל פעם אברבנאל מסביר לנו, אמו של שמואל הייתה עושה לו עוד מעיל, כל שנה הייתה מביאה לו מעיל חדש, אותו מעיל אבל יותר גדול קצת, כאילו היא גודל עם הילד, התפילה אז כמו המעיל, גם התפילה הזאת גדלה עם הילדים. והמפרשים גם פירשו שגם קברו את שמואל עם המעיל הזה. אני לא חושב מתי בדיוק זה התפילה שמואל הנביא, חכה, אני חושבת שזה איפשהו מתישהו קרוב צריך להיות, או שזה כבר היה שמואל הנביא, לא יודע, זה צריך להיות קרוב. הנה שמואל הנביא זה יום שישי,
ביום ירושלים, זה גם יום פטירתו של שמואל הנביא. לא סתם דיברתי על זה, אני זכרתי שהיה לזה איזה קשר. אז את תפילת השלה של ערב ראש חודש סיוון קוראים עבור כל ילד בנפרד. אם יש לך שלושה ילדים, קוראים את זה כל פעם, שלוש פעמים, פעם על הילד הזה, פעם על הילד הזה ופעם על הילד הזה. יש לך עשרה ילדים, 10 פעמים. והאמת היא שזו תפילה שטוב להגיד אותה anytime. אני אומרת אותה תמיד ביום שישי אחרי הדלקת נרות שבת, על כל הילדים ביחד, אבל ערב חודש סיוון זה להגיד את זה עבור כל ילד בנפרד. זאת אומרת, שכשקוראים אותה שיהיה בראש את המחשבה על הילד הספציפי הזה. למרות שהתפילה זהה, אנחנו עוד פעם, אנחנו עם משהו שהוא נראה אותו דבר, אבל הוא ייחודי, בגלל שהכוונה היא ייחודית. אז הסיבה שקוראים בדרך כלל את התפילה הזאת אחרי הדלקת נרות שבת, כי בדלקת נרות שבת אנחנו מבקשות, וזכני לגדל עם חכמים ונבונים, וזה גם השיר שאנחנו נשמע היום, אוהבי השם, יראי אלוהים, אנשי אמת, זרע קודש, באדוני דבקים ומאירים את העולם בתורה ובמעשים טובים ובכל מלאכת עבודת הבורא. זה השיר שאנחנו תכף נשמע, אני בחרתי היום את הביצוע. רגע, איפה התפילה הזאת? סליחה? איפה התפילה הזאת לילדים? אני אשלח לכם את זה בקבוצה. תפילת השלה. אני בחרתי ביצוע של... זה אחרי הדלקת נרות. לא, לא, לא. אחרי הדלקת נרות אפשר להגיד את זה כל יום שישי, אבל הזמן המסוגל זה ערב, ביום חמישי בערב, אחרי השקיעת השמש, מדליקים נר זיכרון לכבוד ראש חודש, אומרים תפילה לכבוד ראש חודש, או ברוך הבא חודש סיוון, מה שרוצים, או שאומרים איזושהי תפילה, יש גם תפילות מסודרות, אם תרצו אני גם אשים את התפילה הזאת בקבוצה, ונהוג בערב חמישי להגיד תפילה, תפילת השלה אל הילדים על כל ילד בנפרד. כל ילד להתפלל את כל התפילה, היא קצת ארוכה, אבל עבור כל ילד בנפרד. אז השיר שאני בחרתי, זה השיר הזה, לא של השלה, אלא זקני לגדל, ובחרתי ביצוע נשי מאוד מרגש, בדרך כלל שומעים את זה מגברים, את השיר הזה, ואני מצאתי ביצוע מאוד מרגש בעיניי של מישהי שנקראת סיוון גור, והבנתי שהיא הייתה פעם בכוכב נולד, מספר 5 או משהו כזה. אז לפני שאנחנו נשמע את השיר ואני צריכה לחבות את ההקלטה שלנו, אני רוצה רק, כמו תמיד, כל שיעור שלי מוקדש לעילוי נשמת הרבנית אסתר יונגרייז, עליה שלום, ואני רוצה להקדיש את השיעור בשם כל ישראל לזכות המצפים לזרע בר קיימא, חיים בן פייגה ציוויה ואסתר לאה בת צילי, ולהבדיל לבריאות טובה, גוף ונפש ורפואה שלמה של אמיליה בת אסתר, רון בן בשה, שי חיים בן דורית, שאלה שולה בת זינת ופזית בת נעמי בתוך שאר חולי עמו ישראל. מישהו רוצה עוד איזה שם להכניס? מאיה בת חלי. מה קרה? גם אני יש לא יודעת. מה היה בת חלי? מישהו? עוד מישהו? כן, אני יש לי, אני מחפשת את השם הזה. אני הרגע אמרתי. לא, לא, יש ילד קטן בבית חולים. זה טובה? כן, טובה איתנו, טובה הגיע. אני אומרת, אני לא עונה. מאוד התגעגעתי אליכם, מאוד. גם אנחנו התגעגענו אלייך. אני אשתדל לבוא. פשוט יש לנו הרבה זום בעבודה. אנחנו כבר נהיינו זומבה מכל הזום הזה. אז תגבני קצת עם הזום שלנו. כן, בזום בעבודה זה בבוקר, לא בערב. לא, אחרי זה יש עוד מלא בעיה. אוקיי, אני אשתדל בעזרת השם. השם של הילד, אשר. כן. רוח. רוח? כן, ככה כתוב, אשר רוח בן חנה סרל מלכה. צירל? סרל, חנה סרל מלכה. סרל או צירל? באיזה אות? כתוב, היא כתבה לי ב-S-E-R-E-L. סרל, אוקיי. זאת דודה של הילד, היא כתבה לי... חנה סרל? מלכה. מלכה, אוקיי. אז אני אתחיל להשמיע את השיר.
שמות? שומעים?